לפני שהתחלתי את התוכנית של TI, לא ידעתי לשחות חתירה בכלל, רמת השחייה שלי הייתה אפס. אני כן יכולה להגיד שזאת הייתה מין פנטזיה, ומאוד קינאתי באנשים שיודעים לשחות חתירה, אבל מעבר לזה כלום. היום אני מרגישה מאוד בטוחה לגבי רמת שחיית החתירה שלי. מאז שסיימתי את התוכנית, אני נמצאת בבריכה 3-4 פעמים בשבוע, אני שעה במים, משלימה 2 קילומטר ויוצאת, ונהנת מכל רגע. הייתי עונה לו, וואו, אל תחשוב לשנייה, TI שינו לי את החיים, מרמת שחיית חתירה 0, אני מרגישה שאני ברמה גבוהה, אני פשוט נהנת מכל רגע, אני מרגישה שאני יודעת לשחות, שאנשים בבריכה מסתכלים עליי ולא מאמינים שאני שמה כמה חודשים בלבד, ובלי לחשוב פעמיים.